צריך את זה. אם אתה כבר קונה משהו את הגודל הזה. הבנתי שזה לוקח הרבה זמן לתכנת את זה. English? English? Yes. English? מה זה פלטה? מקמה מלמעלה מלמעלה. Check out. אתה צריך להוציא חלקים ממעגל. נראה טוב זה, אה? כן, חבל הזמן. נראה לי שזה אפשר לקנות וזהו, להשתמש בזה. היית מונטי?